אתמול ישבתי ודיברתי עם הבורא של העולם. דיברתי איתו כאילו הוא פה לידי. ואחרי שדיברתי איתו, שאלתי את עצמי, למה הוא לא עונה לי? הרי הוא אמיתי. אני יודע שהוא אמיתי. למה הוא לא טורח לענות לי? מה, לא מעניין אותו מה אני חושב? לא מעניין אותו שאני אדע מה הוא חושב? הוא ברא אותי, לא? למה הוא לא עונה? תענה. ואז אמרתי לעצמי, מה היה קורה אם בורא העולם היה עונה לי? אני שואל אותו שאלה, נגיד, איפה אתה? פתאום אני שומע, אני פה. איך הייתי מגיב לדבר כזה? וככל שחשבתי על זה יותר, הבנתי שאיזה מזל שהוא לא עונה לי. הייתי נדפק. קודם כל הייתי נבהל נורא. נבהל נורא, ברמות שאי אפשר לתאר בכלל כמה שהייתי נבהל. רק מלשמוע את קולו של בורא העולם. רק מלדעת שמישהו באמת מקשיב לי. ועונה לי, ומגיב לדברים שלי באופן ישיר. כי זה עובד אחרת מתפילה. כשאנחנו מתפללים, זה כמו לתקוע איזשהו פתק בכותל, כן? זה לשים את ה... כמו לשלוח בקבוק עם מסר, message in a bottle, לאוקיינוס, כן? אז אתה שם בזה את מלוא הכוונה שלך ואת מלוא התפילה והתקווה, ואתה שולח את זה, אתה לא באמת מצפה לתשובה. אתה אומר, אם ירצה הגורל. אבל מה היה קורה באמת אם אנחנו מדברים עם בורא העולם או מתפללים ומקבלים מענה ישיר בצורה של קול אנושי, קול אנושי שמדבר איתנו בצורה שאנחנו יכולים להבין. אני חושב שבמקרה הזה אני אומר תודה לאל שהוא לא עונה לי. כי אני לא הייתי עומד בזה. והדבר אולי הגדול ביותר שהיה קורה, זה שהייתי מאבד את הפרטיות שלי בין רגע. בין רגע אתה כבר לא אדם שהוא לרשות עצמו. מישהו מקשיב לך בכל רגע נתון, בכל שנייה. אתה כבר לא יכול ללכת לשירותים, כי אתה יודע שהוא פה. אתה לא יכול לעשות דברים שהוא כביכול לא מאשר לך, כי אתה יודע שהוא פה. אתה לא יכול לחשוב מחשבות לעצמך, כי אתה לא באמת לבד. אתה כבר לא לבד, הוא פה. אז זה בעצם כמו לחיות את כל החיים שלך, עזוב שהלך הפרטיות, אין לך פרטיות יותר. אין לך פרטיות יותר, אתה כבר לא אדם חופשי בעולם או פרטי עם מחשבה חופשית. לא הייתי רוצה דבר כזה. לא הייתי רוצה שבורא העולם יענה לי באופן ישיר. תענה לי בסימנים, בתקריות, בהתרחשויות, בצירופי מקרים. תענה לי בדרכים כאלה. אל תענה לי באופן ישיר. אני לא מוכן לזה, אני לא מוכן לוותר על הפרטיות שלי. אני רוצה לדעת שכשאני נכנס לשירותים, אני לבד. אני לא זוכר מי אמר את זה, אני חושב הרב מנחם אדרי אמר את זה, כשאתה נכנס לשירותים, המלאכים ששומרים עליך נשארים בחוץ, הם נותנים לך רגע, הם יודעים, לא, לא, תן, בן אדם צריך את הפרטיות שלו. זה מה שאני רוצה. אני רוצה את הפרטיות שלי גם מול בורא העולם. זה נורא נורא חשוב שלאדם תהיה את הפרטיות שלו. וקטע. אז בשורה התחתונה של זה, זה שכל מה שיש לנו בפועל, זה מה שבדיעבד היינו רוצים. זה בדיוק מה שהיינו רוצים. לא היינו רוצים שהוא יענה לנו, לא היינו רוצים להרגיש שהוא נכנס איתנו לשירותים. לא היינו רוצים שהוא לדעת שהוא איתנו בכל החטאים האפלים שלנו. לא רוצים לדעת דבר כזה. תן לי לכתוב ולהתמודד עם זה אחר כך. נו, יאללה, בראת אותי עם יצרים נוראים, שתהיה בריא. אז אני אכתוב, אני אחזור אחר כך לבקש סליחה, אני אפצה על זה, אני אעבוד על עצמי, אני אתקן את עצמי, אבל אל תהיה איתי שם בזמן החטא. אל תהיה איתי בזמן החטא. It makes a lot of sense בעולם שלי. אז מכך אנחנו מבינים שהפרטיות שלנו מאוד מאוד חשובה לבורא העולם. וזה, ככל שחושבים ומעמיקים בזה יותר, זה עושה יותר ויותר היגיון.
בורא העולם רוצה שאנחנו נרגיש שאנחנו אנשים פרטיים, שאנחנו לרשות עצמנו, שאנחנו אחראים על כל ההחלטות שלנו, על כל המחשבות שלנו, על כל המעשים שלנו, על כל בחירה חופשית שלנו. זה כמה יפה וכמה אצילי היא אותה תודעה שבראה את העולם הזה ואותנו. נורא יפה, נורא נורא יפה. בוא, בוא, בוא. בוא, בוא. איזה חמוד אתה. שלום, שלום. אתה חמוד. איזה בובי. הוא את הזנב שלו. אוהב כלבים אני.